את ההרצאה הבאה אני רוצה להזמין את טלי לרנר. טלי היא מורה למדעים ומדריכת למידה מבוססת פרויקטים. טלי תספר לנו קצת על החוויות שלה כמורה שבכיתה שלה נעשה שימוש במשחקי תפקידים. טוב, אתם תסלחו לי, אני בלי מצגת. קורה. גם כאילו שבכיתות שלי דווקא יש מחשב לכל ילד, אבל דווקא לפעמים אני חושבת שלשבור את הפורמט של המחשב יכול להיות יותר מעניין. אז קוראים לי טלי לרנר, אני מורה למדעים, מדעי הסביבה ומתמטיקה, בבית ספר מבואות הנגב, אי שם בדרום הרחוק. ואני גם מדריכה מדעי נוער בכל מיני מסגרות של יזמות חברתית, מעורבות, דברים כאלה. אז הרבה פעמים אנחנו שואלים, אני שואלת ילדים ובני נוער כל מיני שאלות שנראות לי מאוד קשות. אם היית עכשיו חייל בצבא ארצות הברית והיו אומרים לך לצאת לשירות באפגניסטן, מה היית עושה? האם את באמת רוצה או מבינה מה זה אומר, איזה משטר את רוצה, משטר קומוניסטי, משטר דמוקרטי, מה את מחפשת? איזה מיסים הייתם מעלים כדי לממן את ההוצאות של המדינה, או איזה הוצאות של המדינה הייתם מורידים כדי להישאר מאוזנים? איך אתם מציעים למנוע את העובדה שבעוד 20 שנה כולנו נחיה בתוך פח זבל אחד גדול? מה אתם הייתם עושים? אני שואלת שאלות קשות, אבל לילדים תמיד יש תשובות פשוטות. ולמה יש להם תשובות פשוטות? בגלל שהשאלות שאנחנו שואלים מגיעות אל החלק של המוח שלהם שעוסק באנליזה, בניתוח, בעקרונות, והרבה פחות בחוויה, בלהבין איך זה באמת נראה כשאתה זה שמקבל את ההחלטה, איך זה להיות חלק מהרבה אנשים שצריכים לקבל החלטה יחד, איך אתה מחליט משהו ומישהו עושה אחרת, ומה קורה באמצע, איך נראה באמת העולם, איך הוא עובד. וזה הדבר שעליו אני רוצה קצת להתמקד היום. לפני כמה שנים הייתי מעורבת בפרויקט של מחנה קיץ לבני נוער, ועמדה בפני הצוות שארגן את המחנה הזה, השאלה איך לגעת בנושא הגלובליזציה, שהוא נושא נורא נורא חשוב. שנה לפני כן הבאנו הרצאה מאוד חשובה, מאוד מעמיקה, ורוב הילדים ישנו כל הזמן. אותי זה עניין. בקיצור, עמדנו לפני השאלה איך לעשות את זה אחרת, והתמזל מזלנו, והסכימו לעבוד איתנו כמה אנשים שבאמת מבינים במשחקי תפקידים, ויחד איתם בנינו את מה שקרה משחק הגלובליזציה, ונמשך על פני חצי יום, והיה האירוע הכי זכור לכולנו מאותו מחנה. עד היום, אגב, כשאני רואה את מיכאל, אני ישר אומרת, אלוהים! פנינו אליו כל אותו שבוע. אז מה בעצם עשינו שם? לקחנו 120 ילדים, שהיו מחולקים לשמונה קבוצות, וכל קבוצה הייתה מדינה. אני הייתי סין, הקבוצה שלי הייתה סין. כל מדינה נבחרה כי היה לה איזשהו תפקיד או איזושהי דמות לייצג במשחק כלכלי גלובלי כזה, שיש בו מלחמות, כספים והרבה עניינים. בתוך כל קבוצה כזאת, כל תלמיד קיבל דמות, בדמות שגם נבחרה די בקפידה. בסין היה לנו מנהיג המפלגה הקומוניסטית, היו לנו קצינים בצבא, חברי מפלגה, פועלים, אפילו איזה ילד לא חוקי אחד, חייל ששומר במחסום, והרבה אקשן. ובאמת כל דמות נבנתה בצורה שיהיה לה איזשהו חלק בעולם הזה. למרות ש-99.999% מהאנשים בסין לא באמת מעורבים במסחר גלובלי. אז גם החייל ששומר בגבול היה מעורב בסוגיה של הברחות גבול, ופתאום היה לו איזשהו חלק במשהו שקורה בעולם כולו. עכשיו, אני מתעכבת על הדמויות, למה אני מתעכבת? אני אחזור לזה כמה פעמים. באחת הנקודות, כי עוד רק התכוננו למשחק, שימו לב, הוא עוד לא התחיל. אחת החניכות בקבוצה התחילה לצייר דיוקנאות של מנהיג המפלגה, קראו לו יואל, ביצירת ציורים שלא נראים כמו הדוקן הצן שיש על כל הכרזות, היא ציירה את זה, והם תלו את זה בכל רחבי המתחם שלהם, שהם סין, ועל הבגדים שלהם, ופתאום הבנתי שאתם רואים כל מיני ילדים שבדרך כלל מנהיגות או מנהיג המפלגה, אני חושבת שתשמע את בעיניהם כאיזשהו משהו שהם בחיים לא הזדהו איתו, ופתאום היא מציירת כאלה, וכולם תולים את זה בגאווה על החולצה שלהם, אז כבר אז הבנתי שמשהו אחר קורה פה, שמשהו בחוויה שלהם... אני מצטערת, אני לא רגילה לעבוד. שמשהו אחר בחוויה שלהם מתרחש כאן, והדמויות היו באמת נורא חשובות. אז מה עשינו? בנינו מתחמים סגורים לכל מדינה, והילדים נשארו בהם, ורק מי שאו היה לו מספיק כסף, או הייתה לו מספיק השפעה, או שיחד את הבן אדם הנכון, יכל לעבור ממדינה למדינה. יצרנו קבוצת תקשורת, אבל אל תדאגו, בסין נתנו לנציג תקשורת שלנו רק לקרוא את מה שכתב לי ובנינו מראש מטרות לכל דמות, ממש באמת די בקפידה והודות לאותם אנשים שעזרו לנו. מי חבר המפלגה שמנסה להשיג יותר מזון לכפר שלו,
השליח האמריקאי שמנסה לייצר קשרי מסחר ולהפר את השלטון הסיני, ועד החייל שמנסה להרוויח כסף כי הוא עוזר למקשים שמבריחים את הגבול. אני אעצור לי, אני אגיד שהיה לנו המון המון חומר רקע שהרבה מאוד אנשים כתבו ואספו במשך הרבה זמן ומאמץ, ככה שקיבלנו כמעט ספרים בתור מדריכים לקרוא על כל מדינה וההרכב הדמוגרפי שלה והמצב הכלכלי וההשפעות העולמיות, ואני לא קראתי חצי מזה, אבל זה היה לנו ביד כשהגענו למשחק וזה היה מאוד מאוד חשוב. ידענו גם על כל דמות להגיד לכם מאיפה היא ולמה, ונוצר כל הידע הזה בעצם היה לנו בידיים כדי שנוכל בשעת הצורך להתערב. אני כמישהי שלא מבינה מאוד למשחקי תפקידים, את הקריירה שלי במפתחים ודרכונים סיימתי בכיתה ח' בערך, אבל היה לי ביד המון המון כלים ליצור איתם את ההתערבויות האלה. ואנחנו בתור מדריכים בעצם מרגע שהתחיל המשחק, הסתובבנו בין הילדים, שמענו מהם מה הם מנסים לעשות, עם מי הם הולכים לדבר, ניגשנו לאלוהים, שאני ברח לאנשהו עכשיו, ואמרנו לו, תשמע, הילדים רוצים לעשות מהפכה, ואז הוא יצא ודברנו את התגובה למהפכה, והגענו למה שהם עושים, יצרנו אינטראקציות בין ילדים וניסינו לעזור לילדים שלא מצבו את עצמם כל כך מהר בכלל להיכנס לתוך המשחק. ואנחנו באמת הכנו הרבה מאוד דברים לקראת זה, אבל ילדים הם ילדים הם ילדים, ויש להם הרבה יותר דמיון מלנו, אז ממש מהר, כולם התרוצצו, זממו מזימות. הייתה לנו מהפכה אחת, מדינה נכבשה, ובמדינות אחרות הרוסים מימנו ניסיונות הפיכה אחרים. וככה זה נמשך שעתיים, הילדים התרוצצו ממקום למקום, ניסו להוציא להורג מישהו, לא נתנו לו, בינתיים כבר התחילו להיווצר בריתות בין מדינות ועמדה להיות מהפכה במדינה שלישית, ואז עצרנו את זה. כי ההבדל בין משחקי תפקידים לבין העולם האמיתי הוא שאנחנו יכולים לעשות הפסקה באמצע. אז עשינו הפסקה ואחרנו צהריים ביחד כל חבר'ה של מדינה במקום במתחם שלהם, ודיברנו. ופתאום ראיתי שזה נשמע לגמרי אחרת מאשר אם התחיל לדבר איתכם עכשיו במצב בסין. כי היה להם אכפת מסין עכשיו. או שהם היו מאוד בעד המשטר הקומוניסטי, שהם מאוד התנגדו לו, שהם פתאום הבינו מה זה אומר. כל אחד מהם, מהמקום שלו, נתנו לו לתת טיפול רפואי לאח החולה שלו, לא נתנו לו. היה לו מספיק אוכל, לא היה, אבל פתאום התעשו, פתאום היה להם נורא אכפת. ופתאום גם העלו את השאלה, איך מה שעשיתם במשחק קשור לעקרונות האלה שאתם מדברים עליהם כל הזמן. ופתאום אמרו, רגע, כשאני עומד בעמדה שלי לקבל את ההחלטות, אולי אני מתנהל קצת אחרת מאיך שאני חושב שצריך להתנהל כשהם מקבלים החלטות. והם נהיו מודעים לזה, והייתה שיחה שזרמה מאוד, מאוד יפה. וחזרנו חזרה למשחק, ושיחקנו עוד שעות, והילדים כבשו מדינות ונצרו בריתות, ופתאום ראיתי איך ההתנהלות שלהם כבר הרבה יותר מושפעת מזה שהם עצרנו ודיברנו, כי עכשיו הם ממש ניסו להפוך את העולם למקום שהם חושבים שהוא צריך להיות. אני אגיד לכם בקצרה איך זה נגמר, שני אחים כבשו את כל העולם, חצי עולם כל אחד, אחד באלימות ואחד בדרכי שלום, ומזלנו הם לא ינסו לנהל אותו, כי אחרת היה נגמר. זה הסיפור, ואני רוצה להגיד לכם מה היה מדהים בעיניי, כי אני מורה, וזאת אפילו אותה חוויה שהיא לא הייתה בכיתה, אבל אחרי זה תכף אני אתן לכם דוגמאות בתוך כיתות. מה שהיה מדהים בעיניי זה כמה דברים שחשו לי לבודד. הדבר הראשון היה הדמויות. משהו קרה של הילדים שהם נכנסו לתוך דמות, שהם שיחקו אותה. כשישבנו איתם כבר יום קודם, הם התחילו לסדר לעצמם מה הם ייבשו, ומנהל מנהיג המפלגה הבאנו לו ענווה. דברים פשוטים, כן? מה זה מסובך לשים ענווה? אבל פתאום הוא הרגיש אחרת, פתאום הוא היה משהו אחר. הם התחברו לזה והם התאכזבו והם סמכו והם היו עצובים והם היו לאותים ברמות שאני לא יודעת, בחיים שלי לא ראיתי בתוך כיתה דברים כאלה קורים סתם ככה. הדבר השני שהיה מדהים, שלילדים הייתה יכולת אמיתית לקבל החלטות. זה לא היה אחד מהמשחקים האלה שהמורה יודעת התשובה מראש, ועכשיו נראה כמה זמן ייקח עד שתגיעו אליה, ובואו נעמיד פנים שאתם ממציאים את זה לבד. באמת לא ידענו מה יקרה, העולם היה יכול להגיע לכאוס מוחלט, להיכנס לדיקטטורה קומוניסטית, לשלטון דמוקרטי מלבב, פציפיסט, לא יודעת, הכל היה יכול לקרות, והילדים באמת ראו איך כל דבר שהם עושים, יש לו תגובות שרשרת, ויש לו כאילו המשכיות. מה עוד? רגע, אוקיי, היה לזה קשר לדברים אמיתיים. אי אפשר לדבר אחרת. הילדים, אני יודעת שלא לכל הילדים אכפת מגלובליזציה, אבל הילדים שהיו שם היה אכפת מזה. זאת אומרת, נגענו בנקודה שנגעה ללבם, שהיה להם משהו להגיד עליה, שסקרן אותם. זה לא חייב להיות גלובליזציה וסחר עולמי, זה יכול להיות איך מתנהלות משפחות, זה יכול להיות כסף וכלכלה מקומיים יותר, זה יכול להיות כמה יעלה האייפון שלי, שאני אגע בזה אחר כך. זה יכול להיות כל דבר, אבל היה לזה איזשהו משהו שדיבר אליהם,
והדבר האחרון שהיה מדהים זה שכל הזמן דיברנו על מה קורה. לפני כן ישבנו ודיברנו על מה יהיה וחילקנו דמויות ודיברנו על איך זה מתנהל. באמצע עצרנו והשווינו מעשים ואידיאולוגיות. אחרי זה ניתחנו איך דברים קורים בעולם ואיך תלמידים עושים את זה. כל הזמן זה התנהל. המשחק הזה היה חוויה מדהימה. וכשהתחלתי ללמד, שנתיים אחר כך... איזה גיל מדובר? 12 עד 19 וחצי. משהו כזה. היו שם ילדים, תקחו יותר לכל הגילאים, בכיתה, באופן תיאורטי מזין עד י"ב, באופן מציאותי קצת לפני וקצת אחרי. אוקיי? והחוויה הזאת הלכה איתי הרבה, ואני חושבת שלקחתי אותה להרבה מקומות בכיתות, ואני אנסה לספר קצת דברים שעשיתי, או הייתי מעורבת בהם, שקרו בכיתות שקשורים לזה. אז שנה שעברה במסגרת נסיעה לסן דייגו שיצא לי להשתתף וללמד שם, עבדתי עם מורה שעשה ניתוח דמוגרפי מטורף של עיראק. ואחרי שעשה את הניתוח הדמוגרפי הזה, הוא קלט לכל ילד בכיתה דף עם מי הוא. והוא לא אמר כלום על עצמו, חוץ מאתה שייך ללאום א', מאמין בדת ב', ואתה 65% דתי, אתה ממש סיפר למה פרטים סטטיסטיים, וביקש מכל תלמיד לבלות 3 ימים ולכתוב את סיפור הדמות שלו, סיפור חיים להמציא. תלמידים קראו הרבה מאוד דברים, והמציאו אותם סיפור דמות, זה לקח כמה ימים ומאוד לזה, אתה רצחת את אבא שלי, ואתם פה, הרמה שנייה שם סכסוכי דמים והתלהבות גדולה של הילדים, ואז אמר להם, אוקיי, עכשיו אתם, את 50 ילדים, צריכים להחליט מה תהיה החוקה של עיראק. אתם מדתות שונות, לאומים שונים, וזה ניתוח הסטטיסטי היה מחולק, שבאמת יש כאילו רוב ומיעוט ועניים ועשירים והכל, אתם צריכים להחליט ביחד, הילדים העלו מה הם רוצים שיהיה בחוקה, אז זה נמשך שבוע בערך, ובסוף היה 50 תלמידים בפאנל אחד גדול של דיונים על, על מה תהיה החוקה בעיראק. דוגמה שנייה, בסדר, אני רצה בזריזות. בכיתה ח' במקום ללמד על הטרגדיה של נחלת הכלל, שזה איזשהו מושג מתחום הסביבה שעוסק באיזה קלות אנחנו פוגעים במשאב ציבורי, לעומת משאב שלנו, או בתרגום לעברית, אני לא אזרוק הזבל שלי של הבית על רצפה בבית, אבל אני כן אזרוק את זה בחוץ. אז במקום לדבר על זה, ועל כמה שזה טרגי, הפכתי כיתה שלמה לכפר. כל אחד היה ראש של איזושהי משפחה, ובמשך 20 ימים, שחקנו 20 שנים, כשכל שנה הם היו צריכים להבין מה המצב הכלכלי שלהם, ומה לקבל החלטה. להגביל את המראה, כי אין מספיק, יש בצורת, הם לא יודעים את הפרות, מה הם יעשו, הם הילדים החליטו על הגבלה, אף אחד לא עמד בה במציאות, הם פיתחו מנגנוני אכיפה, הם גילו שמנגנוני אכיפה שלהם לא עובדים, הם הוציאו להרוג את אחת המשפחות, היה ממש בלגן, אבל בסופו של הסיפורים האלה, הילדים האלה ראו גם, אחד, כמה מורכב זה לנהל משאב ציבורי, מה זה אומר, אוקיי? הם ראו מה זה להקים מנגנון אכיפה שהם, אני לא הבאתי להם את הרעיון הזה, זה והם התנסו בכמה שגם זה לא עובד, ופתאום היה לנו הרבה מה לדבר, והתנסות... בסוף אם יהיה זמן עכשיו. בכיתה י' עשינו דבר אחר, גם במסגרת מדעי הסביבה, שזה כמו מקצוע לבגרות. תלמידים היו צריכים, אחרי שעשינו חישוב ארוך, כמה יעלה בקבוק קולה, כמה יעלה אייפון, כמה תעלה חולצה, וכמה תעלה מכונית, אם במחיר באמת נשלם את כל הנזק הסביבתי שכל אחד מהמוצרים האלה יוצרים. כי כשדיברנו על זה בכיתה אחת, אם ישבנו, בטח, אז שהמחיר יהיה במחיר של המוצר, מה אכפת? שמי שרוצה אייפון ישלם על כמה שזה עולה. ואז הם הבינו שאייפון יעלה 7 מיליון שקל, זה כאילו קצת איזושהי התערערות, אבל אז החלטנו שאנחנו נשחק את עצמנו ועדת אנחנו בסגלה של הכנסת. כל תלמיד קיבל תפקיד חק אמיתי מהכנסת, שהוא מייצג אותו, הוא למד מה האינטרסים שלו, וביימנו כולל לוביסטים, אנשי ממשלה והכל, דיון של ועדת החוץ והביטחון של הכנסת שבא... ביימנו דיון של ועדת החוץ והביטחון של הכנסת שבא אחד מהם העלה הצעה להעלות את המחירים לערך המלא של דברים, וכל אחד מהם שחק תפקיד, הם אגב לא יצטרכו להסכים, והשיעור יסיים ב... רגישות. עשינו מאוד דומה לעצמנו, אבל במסוגי תפקידים בכיתה יש את היכולת להפוך את הדברים שאנחנו עושים לאמיתיים באמת, אוקיי? ובעולם חינוכי שבו הבעיה היא שאנחנו ילדים בכיתות מרגישים שמה שנעשה שם לא משמעותי בעיניהם, הוא לא רלוונטי לחיים שלהם, הוא לא קשור אליהם, שזאת הבעיה המרכזית של החינוך, החינוך הטוב, אז למסוגי תפקידים יש כוח מאוד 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 גדול בתוך כיתה כזאת. יש איזה כוח לעשות 3 דברים. הדבר הראשון זה להפוך ילדים למעורבים ופעילים.
אף אחד לא ישן כשיש כסף על הפרק במשחק כיתתי, אף אחד לא מרחף כשהחברים האחרים לקבוצה מצפים ממנו לאיזשהו פידבק, כי גם הוא צריך להצביע בוועדה או לקבל איזושהי החלטה, ובטח ובטח כשיש לו יכולת לשחק איזשהו משחק כוח מול ילדים אחרים, אז פתאום כולם נהיים נורא נורא מעורבים, שזה משהו שנורא חסר היום בעולם החינוך. הדבר השני שמשחקי תפקידים מאפשרים לנו לעשות, זה לפתוח את המחשבה שלהם. אף תלמיד בכיתה שלי לא דמיין שיש קשר במה שקורה בוועדת איכות הסביבה לכמה שהוא ישלם על האייפון הבא שלו. לא היה להם מושג שזה קורה בכלל, והעובדה שדרך משחקי תפקידים הראינו להם את ההקשרים השונים של הדברים האלה, יצרה עבורה חוויה מאוד משמעותית. הדבר השלישי, זה לספק לילדים איזשהו שדה להתנסות בו, וכל הסיפור הזה של לקבל החלטה, לראות איך מישהו אחר מגיב להחלטה, לנהל איזושהי אינטראקציה קבוצתית מורכבת, לא רק על מי עכשיו משחק בכדורגל, כיתה ז' או כיתה ח', אינטראקציה חברתית מורכבת שיש לה השפעות ויש לה משמעויות, וללמוד מזה, ללמוד מזה בדרך העשייה. אני אסיים ואני אגיד שילוב של משחקי תפקידים בתוך תוכניות לימודים אמיתיות של משרד החינוך מהסוג של אימהות במבחני בגרות, זה לא קל וזה לא בהכרח משהו שזורם, אבל גם בעזרת, לפחות הניסיון שאני צברתי בזכות העזרה שקיבלנו אז במחנה קיץ, אני חושבת שאפשר לעשות את זה, זה מעורר תלמידים ומשלב אותם בתוך דברים ברמה אחרת לגמרי, של עניין ואתגר וגם של למידה והבנה, ואני מבטיחה לכם שנלמד אחרי זה את הכיתה הזאת להמשך הבגרות, היה הרבה יותר קל אחרי שהם חוו באופן משמעותי למה מה שלומדים רלוונטי למישהו. אז תודה. רציתי רק לציין שטלי, מה שהבנתי, לא הלך שום ניסיון משחקי תפקידים לפני שהסיפורים האלה קרו. לא כמנחה, אבל. אוקיי. זהו, אז עכשיו אנחנו נצא להפסקה.